אנחנו נלמד היום, נשתדל להקיף כמה מההלכות והנהגות הראויות לאדם ביום שמחת תורה. נדון בשיעור בעזרת השם לגבי אנשים שרוצים לשבת בעת ההקפות, האם יש להם על מה שיסמוכו? למה? כשהגמרא דנה במסכת קידושין דף ל"ג עמוד ב', שם הגמרא מביאה שאלה האם מותר לשבת בשעה שרואים את הספר תורה עובר והגמרא אומרת קל וחומר מתלמיד חכם אם תלמיד חכם אתה קם מפניו ספר תורה, תלמיד חכם הוא לומד תורה מהספר תורה ספר תורה לא כל שכן שתקום, נכון, הרן בקידושין שם במקום, מקשה סתירה לזה מהגמרא במקוד דף כ"ב עמוד ב', על אותם טיפשים שקמים פני ספר תורה ולא קמים פני תלמידי חכמים וכולי בכל אופן, לא כתוב שם בגמרא בבלי טיפשא על הדבר הזה, לא כמו שהדרשנים אומרים בבלי טיפשא נאמר על כמה מקומות מעין זה בגמרא במסכת ביצה דף ט"ז על אנה בבלי דאחלה נעמה בנעמה עליהם נאמר טיפשים בדבר הזה לא על שמה שקמים פני ספר תורה אין כזו גמרא במסכת מכות דף כ"ב זה טעות לא בקידושים, בקידושים. אם כן בגמרא שם בקידושין דף ל"ג כתוב שצריך לקום מפני ספר תורה כמו שקמים פני ספר תורה קמים פני תלמיד חכם קמים גם מפני ספר תורה מרן בשולחן ערוך ביורד דעה בסימן רפ"ב כותב לנו שלכן כשאדם רואה ספר תורה לא יושב עד שהספר תורה מגיע למקומו ואנחנו רואים שרוקדים אם היו רוקדים חצי שעה וגומרים הנה מה טוב ומה נעים אבל ברוך השם מעריכים שעה ושעתיים ושלוש וכל המוסיף מוסיפים לו לא. איך יושבים האנשים על מה הם סמכו האם יש להם על מה שיסמוכו או, לא, או אין להם על מה שיסמכו נדון על זה בעזרת השם בהמשך השיעור אז נפתח ראשית כל תודה רבה ראשית כל נפתח בסייעתא דשמיא בדבר הראשון שאדם צריך לעשות בהושענא רבה בבוקר. אחרי שאדם היה ער כל הלילה, ילך לביתו ויעשה סעודה על פת. כי לכתחילה ראוי לאדם לעשות 14 סעודות במועד, אחת בלילה, אחת ביום. יוצא שבין ההושענא רבה הרבה פעמים אדם לא אכל, הוא רק נשנש. למה? כי בלילה אחרא ערבית, הוא הלך, הרביץ בספר דברים, קרא תאידרה. היה בשיעורי תורה, אחר כך למד את כל התהילים, סליחות, תפילות, חבטת הערבה, נשמת כל חי, והנה מגיע כולו לבית, רוצה ללכת לישון. אבל מה תעשה? לא עשית סעודה. צריך לעשות סעודת הושענא רבה. או מיד שיעשה אדם אחרי התפילה בבוקר, אם לא, אחרי שיקום, אז הוא יקום ויאכל. יאכל סעודה עם פת. אחר כך אדם ילך לטבול במקווה, בפרט השנה, מצד שני דברים. אחד, יש לנו טבילה כמו כל שב, ערב שבת לכבוד שבת קודש, אבל השנה יש לנו גם מה שכתוב בגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז עמוד ב' חייב אדם לטהר עצמו קודם הרגל. אדם ילך לטבול במקווה לכבוד קדושת חג שמניע עצרת לקבל את התורה. כתוב בספר הרוקח רבנו אלעזר מגרמזיה על התורה בפרשת יתרו שבזמן שעם ישראל קיבל את התורה בחג שבועות הקדוש ברוך הוא הוריד להם גשם שזה יהיה במקום מקווה, לא היה להם שם מעיינות, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוריד עליהם גשמים שיהיו טהורים וככה יבואו להיות טהורים לקבל את התורה הקדושה זה דבר ראשון שצריך לשים לב אליו. דבר שני, לעניין אכילה ושינה בסוכה בליל שמחת תורה חג סוכות, היו אצלך אורחים, הלכו, באו, עכשיו מגיע מתי? מגיע ליל שמיני עצרת, ליל שמחת תורה, רוצים לאכול בסוכה. למה? יש סוכה גדולה. או בבתי כנסת, לא רוצים להביא אוכל לתוך בית הכנסת, לעשות קידוש שמה. אז איפה עושים? יש סוכה גדולה, עושים בחצר, יש סוכה. אבל איך תאכל בליל, סוכו, בליל שמיני עצרת בסוכה? הרי זה בל תוסיף. התורה אמרה לך שבעת ימים תאכל, שבעת ימים תשבו בסוכות. עכשיו איך אתה תצא ואיך ות... תאכל בסוכה? לכן, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוכה, וכך נפסק בשולחן ערוך, בסימן תרס"ו, סעיף א', תפסול את הסוכה. באמת, מצד הדין, לפסול את הסוכה, מספיק אוויר של שלושה טפחים על שלושה טפחים. אבל בש, בשמיני עצרת, כתוב בהלכה, לפסול את הסוכה על ידי ארבעה טפחים על ארבעה טפחים. אנחנו סוברים שכל טפח זה שמונה סנטימטר, שמונה כפול ארבע שלושים ושתיים, כלומר... תעשה אוויר בסוכה של 32 סנטימטר על 32 סנטימטר וככה תוכל לשבת ולאכול בסוכה ולישון בסוכה גם בליל שמחת תורה אתה ואשתך ובניך וגם האורחים שלך <אח> <אח> לא משנה אם זה מהקצה או מהאמצע זה לא משנה אבל יש סוכות שהם יש מעליהן מרפסת אז צריך לשים לב שהוא לא פסל דבר שהוא לא פסול דבר שהוא פסול, זה לא מועיל. אתה צריך לפסול ממקום שהיה אוויר, מקום שהיה בו, שקיימת במצוות ישיבה בסוכה, אתה צריך לפסול משם שיהיה אוויר של 32 על 32. מתי תעשה את זה? לא בחצות היום, אלא תעשה את זה קודם שאתה הולך להתפלל מנחה לבית הכנסת בערב, אז אתה מנשק את הסוכה ואומר, כמו שכותב הרמה, בסימן תרס"ז סעיף א' שאתה נפרד מהסוכה ואומר יהי רצון מלפניך השם אלוהי ואלוהי אבותיי, שתזכני לשב בסוכת עורו של לוויתן מנשק את הדפנות של הסוכה, פוסל את הסוכה והולך לבית הכנסת. מגיע לבית הכנסת בליל מנחה, פללים תפילת ערבית תפילת ערבית של ליל שמחת תורה צריך לדעת שיש בה מעלה עליונה כך כותב הגאון רבי יהודה שמואל אשכנזי בעל מחבר ספר בית עובד, בעל מחבר ספר בית מנוחה, בעל מחבר ספר בית השואבה, הוא יליד טבריה והוא נפטר בליבורנו, היה ענק שבענקים, וכתב ספר עצום על כל הלכות הרוואת המינים וכל הפוסקים מביאים אותו. הסימן שלו האחרון מדבר על ערבית שעולה ליום טוב, ושם הוא כותב, ומה שאמרו המקובלים להתפלל תפילת ערבית של שבת בשמחה, בניגון ובנעימה, כל אל שבת הרבה בשמחת תורה ייזהר השליח ציבור להוסיף בניגון, להוסיף בנעימה. למה? מה יש? שמחת תורה. אומר נכון. אבל קיימלן, בסימן תקכ"ט, שדין שמחה ביום טוב יש לנו לכולי עלמא, שמחת בחגיך, זמן שמחתנו. נאמר על כל חג ובפרט על שמחת תורה. אומר הרב בשבת לא כתוב דין שמחה, נכון, יש את הספרי בפרשת בעלותך שדרשו יום שמחתכם ומועדכם ויום שמחתכם אלו שבתות, העריכי בזה הגאון שהגת אריאס דהמת תשובה ארוכה בהלכה יש בזה. אבל לעיקר הדין, איפה יש לנו דין שמחה? ביום טוב. הוא אומר, אז אם ביום טוב יש לנו דין שמחה אנחנו מחויבים לשמוח ביום טוב יותר מן השבת ולכן תפילת ערבית של ליל שמחת תורה וכמובן יום שמחת תורה גם השחרית והכל יעשו את הקדישים, יתפללו בניגון, יתפללו בנעימה, בשירה ובשמחה על זה שאנחנו הולכים לקבל את התורה כמה אנחנו צריכים להיות שמחים ביום הזה שהולכים לקבל את התורה עוד דבר שיש לנו לשים לב אליו זה הנושא של שניים יקרא ואחת תרגום שניים מקרא ואחת תרגום מעיקר הדין מועיל לקרוא את השניים יקרא ואחת תרגום ממנחה שקראנו את פרשת וזאת הברכה במנחה לפני כן, כבר בשבת הקודמת שהייתה, שקראנו שמה את המנחה, את, את קריאת התורה של וזאת הברכה, מאז מעיקר הדין מועיל לקרוא שניים מקרא ואחת תרגום על פי הנגלה, על פי הפשט. אבל על פי הקבלה, הנכון ביותר, וככה אנחנו הספרדים נוקטים הנכון ביותר לקרוא שניים מקרא ואחת תרגום יום הושענה רבה זה הנכון ביותר כלומר מחר זה הזמן הנכון לא הספקת לקרוא תקרא את זה בליל שמחת תורה לא הספקת ליל שמחת תורה תקרא את זה ביום זה העניין של שניים מקרא ואחת תרגום של פרשת וזאת הברכה אחר כך מתחילים את התפילה איך פותחים את התפילה כבר במזמור אחר המזמור של חג סוכות זה למנצח על השמינית מזמור לדוד, הושיע השם כי גמר חסיד כי אמונים בני אדם. הפשטות, למה המזמור הזה שייך לסוכות? לשמיני עצרת? למנצח על השמינית, אז זה שמיני, שמיני. טוב, אבל חסר דברים שכתוב בהם שמיני? אלא במסכת סופרים פרק י"ט כתוב שהמזמור הזה שייך לחג. ולמה המזמור הזה שייך לחג? שיר של יום. זה שיר של יום. למה זה נקרא שיר של יום? כתוב שם בפסוק, הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים מבני האדם. על מי זה נאמר? אומר המדרש בבזות הברכה, בשעה שהסתלק משה רבנו רע ימיהם אותה שעה פתח יהושע בן נון את פי והתחיל לבכות ואמר ריבונו של עולם, איפה המנהיג? איפה הפרנס? הרי מה היו אומרים אותו הדור? אומרת הגמרא מסכת בבט עודף עיני היו אומרים אותו הדור, פני יהושע, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. אז יהושע בן נון, הגמרא אומרת בתמורה דף ט"ז עמוד א', שבשעת אבלוש, בימי אבלו של משה נשתכחו שלושת אלפים הלכות. אז היה צער גדול. מי בכה באותה שעה בכה ואמר, ריבונו של עולם, הושיע השם כי גמר חסיד. ריבונו של עולם, איך זה עכשיו האיש הענק הזה, משה רבנו, שהוא כיפסו פסו אמונים. למה הוא פסו אמונים? כי עליו נאמר, אמר הקדוש ברוך הוא, בכל ביתי נאמן הוא, יש לך שבח יותר גדול מזה, שהקדוש ברוך הוא אומר עליו, בכל ביתי נאמן הוא. ולכן, זכר לזה שאנחנו קוראים ומשלימים את התורה ביום הזה, ואנחנו קוראים בו בפרשת וזאת הברכה, אשר שם קוראים על הסתלקות משה רבנו עליו השלום, וגם בהפטרה, שקוראים בספר יהושע, פרק א', ויהיה אחרי מות משה עבד השם, לכן אנחנו מפטירים, קוראים מהמזמור של חג, הושיע השם כי גמר חסיד כי פסו אמונים בן אדם. מי זה פסו אמונים? מי זה אותו האדם? מי זה האיש אמונים הזה? זה האדם הענק שבענקים, הלא הוא משה רבנו רעיה מהם. אבל אמרתי בסייעתא דשמיא יש כמה רמזים במזמור הזה. אחד מהם זה אתה השם תשמרם תצרנו מן הדור זו לעולם. סביב רשעים תהלכון קירום זולות לבני אדם. הרי הגמרא דרשה במסכת ברכות דף ו עמוד ב על הפסוק הזה מהי קירום זולות לבני אדם? מה זה הדבר שאנשים יודעים את המעלה שלו ובכל זאת מזלזלים בו? אומרת הגמרא, זאת תפילה. זאת תפילה. התפילה, כתוב בגמרא בברכות דף ל"ב עמוד ב', זה אחד מארבעה דברים שצריכים חיזוק בכל יום. אומר רש"י, שיתחזק בכל כוחו. זאת אומרת, תראה כמה כוח התפילה, כמה יש לו כוח חזק. עכשיו אנחנו היום הזה, יום של שמחת תורם שמיני עצרת, ובחג נידונין על המים. וכולם צריכים את המים. מי לא צריך למים? כולם צריכים, העולם בלי מים, כמו שהגמרא אומרת בתענית דף גל עמוד ב, כשם שאי אפשר לעולם בלא מים, כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. עם ישראל ימשלו למים, כך כתוב הגמרא במסכת תענית דף גל עמוד ב, בשליש העליון. זאת אומרת, כשאנחנו באים ומבקשים בחג נידונין על המים, על מה אנחנו מבקשים? אין מים, אלא תורה, שנאמר בישעיהו פרק נ"ה, הוי כל צמא, לכו למים. דרשה הגמרא במסכת בבא קמא דף י"ז, וגם בדף פ"ב, וגם בעבודה זרה דף ה', אין, וגם מסכת הענית דף ז עמוד א' למטה, התורה היא נמשלה למים. כשאתה רוצה לקבל את התורה, הוא בחג, הוא בחג נידונין על המים, ואין מים אל התורה. זה לפי השמחה שלך, כמה שאתה שמח במצווה. למה דוד המלך זכה לכתרה של תורה? תראה, יש לנו שני לילות בשנה, שאנחנו ערים בהם, ושניהם שייכים לדוד המלך. ליל שבועות, שזה יום הסתלקות של דוד המלך. כמו שכתוב בירושלמי חגיגה, הביאו את זה תוספות, מסכת חגיגה, בדף ט"ז עמוד א'. וגם בירושלמי ביצה זה מובא, בשני המקומות האלה, ירושלמי ביצה וירושלמי חגיגה וגם הלילה, ליל אושענא רבה שאתה ער כל הלילה, זה ליל האושפיזין של דוד המלך למה בשני הלילות האלה? הם שייכות לדוד כי דוד המלך התמסר מלבד שהתמסר לעסק התורה, כמו שכתוב בגמרא בברכות דף גל עמוד ב' ומסכת, סנדרין דף טז עמוד א' למטה מלבד זה, היה מוסר את נפשו לשמוח בשמחת התורה כמו שכתוב ברמב״ם, סוף פרק ח' מלכ לכן, דוד המלך זכה לכתרה של תורה. מי זוכה לכתרה של תורה? כותב השלמי ציבור. השלמי ציבור היה הגאון רבי ישראל יעקב אלגזי. היה פה בירושלים, ראשון לציון, לפני למעלה משלוש מאות שנה. דור אחד לפני הרב חידה הוא היה. השלמי ציבור, הוא ראה אותו הרב חידה. הוא היה, בנו היה הגאון המהרית אלגזי. ענק שבענקים. והוא כתב את הספר המפורסם, שלמי ציבור, שלמי חגיגה. יש לו ספר מבהיל על הגדה של פסח, כולו עיון ופלפול. והוא מעיד בספר שלו בשלמי ציבור בהלכות שהוא מדבר על שמחת תורה הוא כותב והעידו בפניי הגדולים מי זה הגדולים? מי היה בדורו? הוא נמצא בדורו של הרשש מי נמצא בדורו? גאון הגאונים ענק שבענקים רבי ישראל יעקב אלגזי והוא מעיד לנו שהעידו לו הגדולים על משפחה מפורסמת של רבנים דור אחר דור דור אחר דור כבר כמה דורות ולא פסקה מהם תורה, למה? על שם ובגלל שהסבא רבא שלהם היה שמח בשמחת התורה. אז הובטח לו שלא תפסק תורה מזרעו. לא ימוסו, הגמרא אומרת מסכת והמציאה דף פעמוד אלף למטה על חכמי ישראל שרצו רב יוסף, כמה רב יוסף? אתה לומד את התלמוד, כל התלמוד רבה ורב יוסף הלכה כרב יוסף כך למדנו בגמרא מסכת ברכות דף ס"ד, אוריות דף י"ד ורב יוסף סיני מועד קטן י"ב, עירובין דף ל', ענק שבענקים. והוא עליו השלום רב יוסף, מתענה לך 120 תעניות בשביל שלא תיפסק תורה מפי זרעו, מפי זרע זרעו. פה יש לנו בלי תעניות. כביש עוקף. כביש עוקף, כביש 6. כביש ישיר, איך זה? אם אתה רוקד ושמח בשמחת תורה מובטח לך שלא תיפסק התורה מפיך, פי זרעך, פי זרע זרעך. כך כותב השלמי ציבור. תראה כמה מעלה של האדם ששמח בשמחת התורה. לכן, בשביל לזכות לתורה, אתה צריך הרבה תפילה, הרבה בכייה לקדוש ברוך הוא. וזה מה שאנחנו אומרים. כה, סבירו יש עמית הלכון. קירום זולות לבני אדם, אלו התפילה. כשאתה רוקד בשמחת תורה, גם כן התפילה שלך תהיה בנעימה. התפילה שלך תהיה בניגון, בפרט שזה יום מסירת הפתקים. לכן צריך להתאמץ בתפילה, וזו גם הסיבה למה קוראים בה, במזמור הזה. יש עוד הרבה רמזים, אמרות השם, אמרות טהורות, כסף צרוב, מעליל הארץ, מזוקק שבעתיים, שזה התורה הקדושה, אמרותי הטהורות, תורת השם תמימה, משיבת נפש. למה המזמור הזה שייך לחג הזה של שמחת תורה? שאלה רק שאנחנו צריכים לשאול, איך ביום טוב, ולא סתם יום טוב, אלא היום טוב הכי גדול בשנה, היום הזה יום שמחת תורה. שאפילו שחל בשבת כמו השנה, מותר לנו לרקד, לפזז ולחקר, אבל לא לקחת את הרימונים ולקשקש אותם. למה? כי להשמיע כלי שיר זה אסור. ויש לנו גזירה שהם יתקן כלי שיר, כמו שכתוב בגמרא, מסכת בצד, דף ל"ו. והסכמת כל הפוסקים להלכה ולמעשה, שאין לקשקש ברימונים. לקחת את הרימונים ולקשקש בהם בהקפות, לא. אלא את הרימונים, תשים אותם על הספר תורה. תכבד את הספר תורה עם זה, אבל לא תיקח אותם ותנענע אותם. וככה, לרקוד מותר, ולמחוא כפיים מותר כף אל כף. גם לקפוץ כמו בדיים, גם זה מותר. אבל, לא לקחת את הרימונים בידיים ולעשות ככה. צריך לשים לב, לפעמים הילדים, יש להם את הרימונים האלה, צריך לשים לב ביום הזה. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איך ביום טוב כזה שמח, אנחנו קוראים על הסתלקות של משה. כתוב בשולחן ערוך, באור החיים סימן תק"פ, שלמה אנחנו עושים תענית צדיקים ביום ז' באדר? כיוון שזה יום הסתלקות של משה רבנו. נו, ובימי משה נשתקחו שלושת אלפים הלכות, עד שבא עתניאל בן כנז והחזיר אותם בפלפולו. כך כתוב בגמרא בתמורה דף ט"ז עמוד א'. אז אם כך, איך ביום טוב כזה שמח אתה קורא בדבר כזה מצער? גם הפרשה, גם ההפטרה. יותר מזה, כל הפטרה בדרך כלל שיש לנו שני ספרי תורה, במה אתה מפטיר? מעניינו של יום... או אתה קורא, דוגמה, בוא ניקח עכשיו פרשת מקץ. אתה קורא בשבת חנוכה, אתה קורא מעניין של ההפטרה של פרשת מקץ, או אתה קורא מעניין ההפטרה של חנוכה, מעניין של הנרות, מעניין של הנרות. ככה זה בכל דבר. כשמוציאים שני ספרי תורה, אותו דבר, שבת וראש חודש. מה אתה קורא, את ההפטרה של השבת, או את ההפטרה של ראש חודש? אתה קורא של ראש חודש, למה? תמיד הספר תורה השני. פה זה לא ככה. פה אנחנו קוראים בהפטרה דווקא של וזאת הברכה. למה? כי זה עניין של משה. אז תרא מזמור שאמרנו הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בני אדם זה משה רבנו וגם פרשת השבוע וזאת הברכה אתה קורא וגם את ההפטרה אתה קורא על, על ההפטרה של משה רבנו למה כל זה? בשביל מה כל הדבר הזה? חשבתי לתרץ כמה תירוצים לא אגיד לכם את כולם, אגיד לכם חלקם עכשיו תירוץ אחד, למה? כתוב בגמרא במסכת מועד קטן דף כ"ח עמוד א' מיתתם של צדיקים מכפרת והלא היום הזה, כתבו הקדמונים, הוא יום כפרה על חטא אדם הראשון. ולא זו בלבד, אלא זה יום השלמת הכפרה. הלא אדם הראשון נולד, א' בית תשרי, יום ראש השנה היה. נספור מא' אלף, עד שמחת תורה, מה נגיע לאיזה יום? כ"ב בית תשרי. בך הבטחו אבותינו, בך הבטחו ותפללתמו. נגילה ונשמחה בך, אומר המדרש, בך בתורתך, בכ"ב אותיות התורה. לכן, יום הכ"ב בתשרי הוא יום בעצם של כפרה על מה? על חטא אדם הראשון כי התורה מכפרת לכן בראשית מיד סומכים לעיני כל ישראל בראשית בשביל תורה שנקראת ראשית מי עוד נקרא ראשית? משה רבנו שנאמר וירא ראשית לו לא. לכן התורה שאדם לומד היא מכפרת על החטא אבל יש פה עוד דבר, כשאתה קורא על מיתתם של צדיקים אתה מצטער, גורם לך צער, כתוב בזוהר הקדוש פרשת החרמות, דף נ"ז עמוד ב' למטה וזה קראנו קודם קריאת התורה בפרשת החרמות ביום הכיפורים אז אומר הזוהר הקדוש שמי שמצטער על מיתת הצדיקים נמחלים לו כל עוונותיו וזוכה לאריכות ימים וגם כן זוכה שיתקיים בו הפסוק ושר עוונך וחטאתך תחופר ואנחנו היום הזה משלימים בעצם את הכפרה, כי בו היום נמסרים הפתקים, לכן לתוספת כפרה שיהיה לנו, לכן קוראים בעניין הזה של משה רבנו על הפטירה שלו. ועוד, השמחה של האדם יכולה לגרור אותו לידי קלות ראש, יכולה להביא אותו לידי צחוקים, לידי בלאגן, לידי כל מיני עניינים. לכן אמרו לנו, תקרא מעניין הסתלקות של משה. וזה יעורר אותך שלא ירום לבבך. ומה גם שהגמרא אומרת במסכת שבת, דף פט עמוד א' בשליש העליון שמה, הגמרא אומרת שתורה יקרא על שם של משה, כמו שכתוב בספר מלאכי, זכרו תורת משה עבדי. ואי לכך, דווקא ביום שמחת תורה, בו אנחנו קוראים את העניין הזה של ההסתלקות של משה. אם נשים לב, לכאורה איך היה צריך להגיד, שמחת ישראל, שמחת ישראל בתורה, מה זה שמחת התורה? המטבע, המטבע הזה, שמחת התורה, הוא צריך להבין מה זה שמחת תורה. התשובה היא כך, ביום הזה של יום שמחת תורה שהקדוש ברוך הוא ביקש, כמו שכתוב בגמרא בסוכה דף נ"ה עמוד ב', וגם בזוהר הקדוש פרשת פנחס דף רש נ"ו, שהקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו שאנחנו נעשה בשבילו שמחה, אז התורה מחזרת אחר אכסניה שלה, כמו שכתוב בקידושים דף ס"ו עמוד א', זאת אומרת שמחת תורה, התורה עצמה מחזרת אחרינו בשביל שאנחנו נשמח בה כי היא שמחה כש, אם אנחנו שמחים לבד, מי אמר שהתורה שמחה? אבל כשאנחנו סיימנו והשלמנו את התורה, התורה יש לה שמחה כשהתורה יש לה שמחה, ממילא גם לנו יש שמחה ולכן ביום שמחת תורה אתה קורא בפרשת וזאת הברכה אין זאת אלא תורה שאדם שעוסק בתורה הוא מתברך ולכן צריך לשים לב גם בקידוש וגם בתפילה, כמו שכותב מרן, בסימן תרס"ח, סעיף א', לומר יום שמיני חג עצרת הזה. יש מחלוקת בפוסקים אם אדם לא אמר שמיני חג עצרת, אלא אמר חג סוכות אם חוזר או לא, ולמעשה כן חוזר, גם בקידוש וגם בתפילה. לכן אדם צריך לשים לב, לא לטעות, לשים לב בעניין הזה. עוד דבר, שאיר אותו הגאון בעל בית השואבר, ביהודה שמואל אשכנזי, שאנחנו נוהגים לעמוד בקדיש של ברכו של תפילת ערבית. למה? למה אתה עומד כל שבת? למה כתוב בסידור הארי שאתה הולך לקבל תוספת רוח. יש לנו תוספת נפש שאתה מקבל אותה בבואי כלה בואי כלה. תוספת רוח ותוספת נשמה אחר כך. אז לכבוד תוספת הרוח אתה עומד. אומר בית הסואבה מה שהעולם נוהגים לעמוד בליל יום טוב, טעות בידם. למה? כי ביום טוב אין לך נערן. וכיוון שאין נערן לכן לא עומדים בליל יום טוב, ומי שעומד יכול לשבת. אז כמו שאמרנו, להתפלל את התפילה הזאת בניגון ובין אימא. עכשיו, יש מחלוקת בין המקובלים, האם השנה, מחלוקת בין המקובלים, האם השנה שחל יום טוב בשבת, האם כשיום טוב חל בשבת כן מכוונים נרן, או לא מכוונים נרן? מי שרוצה ילך כאן רחוב על ידינו, ישאל שם את ישיבת המקובלים כמו שהיה אומר עליו השלום הרב יעקב יוסף, ילך שם בנחלת יצחק, ישאל אותם, הם מקווה שיענו לו את התשובה, ארוי הרחוב, דוד תשע זה מחלוקת. כן, אבל תוספות אומרים שעושים הבדלה בלי בשמים, כך כתבו תוספות במסכת פסחים, ברש ערבי פסחים וגם במסכת ביצה ב ביום טוב רגיל, תוספות כתבו שלא מברכים על הבשמים, כי אין נפש יתרה. ברור. נכון. אמרתי לך, זה מחלוקת. לפי הזוהר יש תוספת נשמה גם ביום טוב רגיל. לפי הקבלה. עכשיו, ליל שמחת סימ... אה? תורה, האשכנזים נוהגים להוציא ספר תורה, וגם קוראים בו פרשת וזאת הברכה. יותר מזה, יש מקומות שנהגו אפילו להוציא את זה מברכה. אנחנו לא נוהגים בזה. לא נוהגים לא לברך על הספר תורה בלילה, וגם לא נוהגים לקרוא בספר תורה בלילה. למה הם נהגו בזה? הם נהגו בזה בגלל שעכשיו זה, זה הגיע סוף, הפ... סוף, הפ... סוף, הפ... סוף סיום התורה. כיוון שזה סיום התורה, כבר בלילה קוראים, לא מחכים למחרת. מחרת היא עוד פעם. מה גם ייתכן להסביר את המנהג שלהם, קודם כל נסביר את המנהגים שלנו, אבל לא נורא, שאלת, אני עונה לך. ייתכן כיוון שהיו עמי הארץ ולא היו באים ביום לשמחת תורה והרמ"א כותב הרי ששמחת תורה באים גם בלילה ברבנו ערים שער הכוונות כמו שאמרנו אתמול לא כתוב ערבית, ברשש כתוב ערבית אבל אצלהם נהגו גם בערבית וכיוון שנהגו אצלהם בערבית מי אמר שיבואו בבוקר והמציאות היא, מה שאני אגיד לך שהייתי בצפון שעמי הארץ כולם באים בלילה בליל שמחת תורה ביום לא כולם באים, אתה יודע, הם באים בהקפות שניות לקבל את הממתקים עם השקיות שלהם מנת. לכן ייתכן לומר שזה הסיבה שהם היו קוראים בהם עכשיו יש לנו דבר, עוד דבר נפלא הקפות ספר תורה איך צריך להיות ההקפות אז דבר ראשון כותב הרב חידה בספר ציפורן שמיר בסימן ט ישימו אדם ירא שמיים שהוא יהיה בכתיבה ויעמוד כל הזמן שמה אם קשה לו אז יחליפו אותו כל... כמה יהיה שם? שלוש שעות? אז יחליפו כל פעם מישהו אחר אחר. יעמוד שם אדם, <coughs> וזה על פי הרשש, ככה עושים, שעומד אדם בתיבה, ירא שמיים ואוחז את הספר תורה בידו. זאת אומרת, לא מספיק שהספר תורה יושב על הבימה, ואתה עומד על יד הבימה, אלא אתה צריך לתפוס. אז מה זה לתפוס? מה, כל הזמן ירים את זה? לא. זה יכול לעמוד בספר תורה, אלא שתהיה תופס אותו. זאת אומרת, שתהיה אוחז בו, שתיגע בו, שאתה קשור אליו. ועל ידי זה אתה אחר כך שאר הספרי תורה שמוצאים. כמה מוצאים? יש נוהגים להוציא שלושה ספרי תורה, יש נוהגים להוציא שבעה ספרי תורה, יש נוהגים להוציא את כל הספרי תורה לרקוד בהם. ויש נוהגים, כתוב הפוסקים, שאם אין לו שבעה ספרי תורה בבית הכנסת, יוצא, התירו הפוסקים להביא ספר תורה ממקום אחר, ויש לבית הכנסת אחד שלו שלושים ספרי תורה, מה יעשה איתם? ואין להם, להם אפילו אנשים שירקדו עם הספרי תורה. אז מותר לך, בבית הכנסת שלך יש לך כמה אחדים, מותר לך להוציא את הספר תורה, אף על פי של ההלכה, על פי הזוהר זה חמור מאוד, זוהר באחרי א', וגם על פי הפשט, כמו שכתוב בירושלמי יום פרק ז', וגם בשולחן ערוך באירוחי מסימן קל"ה, סתם ככה לא מוצאים ספר תורה ממקום למקום. התירו הפוסקים לכבוד שמחת תורה לעשות כמה וכמה דברים, דוגמה כמו שהתירו שבות <coughs> לצורך שמחת תורה, אותו דבר התירו גם כן את הדבר הזה להביא ספר תורה ממקום למקום לכבוד שמחת תורה. לא שומע. <ש> <ש> כן. <ש> למה <ש> להתרחק? <ש> לא הבנתי. למה להתרחק? לא להשאיר את הספר תורה ואת ההיכל פתוח סתם. כן. אנשים רוצים לראות. אה, חצי מטר, מטר, יזוז לצד, מה הבעיה? כן? יזוז הצד. הרי הרבינו ארי כותב בשער הכוונות שעיקר ההערה שמקבלים בהושעת הוצאת הספר תורה זה על ידי פתיחת הספר תורה. בשעת הספר, הרב קוק מטבריה הצדיק בשעה שפותחים את הספר תורה, מגביאים אותו, ולפעמים אפילו צריך להביא מישהו ג'בר שיעמוד שם אולי חצי דקה או משהו רגעים, עד שהוא, למה? ואז הוא מתחיל לשיר, והאר עיננו בתורתך, למה? שבאותה שעה יש הערה גדולה, ולפעמים בכלל אנשים עושים את הסיבוב לא נכון, צריך ללכת מימין לשמאל ולא משמאל לימין, או יש כאלה בכלל לא עושים את הסיבוב, ישר הגביה ולא ראו האנשים. צריך יותר מזה, על פי רבנו הארי צריך שהולכים להוציא את הספר תורה שלא ילך רק זה שקנה את ההגבהה, את הפתיחת ההיכל לשם, אלא כל הציבור הולכים. על פי הנגנה, על פי מרן השולחן ערוך, לא חייב שכל הקהל ילוו את הספר תורה. אבל על פי רבנו הארי, ככה נכון. נכון שכל הקהל ילכו, ואני, כולנו זוכים, שכולם ככה, בדורות הקודמים, כולם ככה היה. הולכים, מוציאים את הספר תורה, כולם הולכים. היום אנשים מפחדים לנשק את הספר תורה, מה נעשה? למה? פגמנו בכבודה של תורה, אז uh, לא נתנו לנו לנשק את הספר תורה. <תובן> אומרים שאחר כך זה עובר, אני יודע. בקיצור, אז זה העניין של הקפת ספר תורה, מוציאים את הספרי תורה, וטוב למכור את הדברים האלה, כמו שכותב המשנה ברורה בסימן תרס"ט, אומר המשנה ברורה שכל אלה בכלל שעולים לתורה כולם עולים, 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 עולים. כמה עולים? מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. כל בית הכנסת. ככה המנהג, ויש לזה כמה טעמים בהלכה, למה ביום שמחת תורה כולם עולים. אחד, אומר המשנה בורא, משום כבודה של תורה. זה כבוד התורה שכולם עולים ביום של שמחת תורה. זה כבוד התורה. ועוד, שכולם רוצים שיהיה להם חלק בתורה. אפילו תינוקות של בית רבן, ילדים קטנים, גם הם נוהגים לקרוא. אומר המשנה בורא שם בתו סעיף קטן זין וטוב שינדבו לצורכי בית המדרש ולהחזקת התורה. טוב שינדבו לצורכי בית המדרש ולהחזקת התורה. שני סיבות: אחד, משום כבוד התורה. שתיים, כדי שיזכו כולם בשמחת התורה. וגם, אחרי שנדב וניתן, תברך אותו. תאמר לו מי שברך. מה המקור של זה? ממות רב היי גאון זאת אומרת, כבר למעלה מאלף מא שנה נוהגים ביום שמחת תורה לעלות כל הקהל לא רק מי שקראו אותו, מי שקראו אותו לעלות לתורה וחס ושלום לא עולה, אומרת הגמרא בברכות מ"א, אמר רב יהודה אמר רב שלושה דברים שמי שלא עושה אותם, השם ישמו מקצרי נעמם של אדם מה למדת? מידת טובה? מרובה מידת פורענות ולכן אדם שעולה לתורה, ובפרט ביום שמחת תורה, זוכה לאריכות ימים למה נוהגים לעלות ולאשר אמר? ככה נוהגים ממות רבי גאון, למה דווקא בזה? היה גאון אחד בחלב, בארם צובה קוראים אותו הרב רבי אברהם חמאווי הוא כתב עשרות ספרים יש לי את חלקם ספר שלו שהתפרסם ביותר זה הספר שלו בית אל על ראש השנה הוא ספר מפורסם מאוד אבל יש לו גם ספר שכתב על חג שמחת תורה שהספר הזה נקרא בית שמחה, כולו מסודר, סימנים, סעיפים, הלכות, דרשות, רעיונות, מוסרים, כל העניין של חג הזה של יום שמחת תורה, ספר שלם, נפלא מאוד, שם הוא כותב טעם נפלא. למה קוראים את הפסוקים האלה ולאשר אמר ברוך מבנים ה'? מה תגיד? יש שם שלושה פסוקים, ואין פה חתין לעולה, לא פחות משלושה פסוקים, כמו שכתוב בגמרא במגילה. הוא אומר, טוב, ניקח שלושה פסוקים אחרים, מה, או שנחזור כל פעם חלילה. מי וזאת הברכה? במאמר מוסגר, תדעו לכם שכשעולים לתורה, קודם כל יעלו חמישה עולים. קודם כל לעלות את החמישה עולים, לפני כולם. קודם כל חמישה. אה, זה משהו, השנה זה משהו, השנה זה שבת, זה משהו אחר. אבל בעיקרון, קודם כל עולים חמישה עולים. אחר כך תתחיל לעלות את כולם. אחינו האשכנזים נוהגים, וזאת הברכה, שאנחנו כל פעם חוזרים. אנחנו הספרדים, ולאשר אמר. מה יש לנו? למה נתקענו עם אשר אמר? כותב רבי אברהם חמואי בספר בית שמחה עמוד קכ"ו רבנו הארי אומר והביא אותו הגאון מגדולי ענקי ירושלים לפני כשלוש מאות שנה בעל ספר חזון החום בהקדמה כותב שם, אני גם הערכתי את זה בספרי על התורה ממני מיכאל בפרשת ויחי, כתבתי על זה מאמר ארוך על העניין הזה, מה שעכשיו אני אומר לכם בשעת פטירתו של האדם עולה נשמתו למעלה לשמיים ובודקים מצוות ועבירות והנה אין צדיק אשר יעשה טוב ולחטא והנה בודקים ורואים שהעבירות שלו מרובים מן המצוות מה יעשו עכשיו? אומר הלא אני מזרע ישראל זרע אברהם יצחק ויעקב זרע שבטי יה הולך ומחריץ ואומר ראובן בן יעקב אולי שמא אני משבטך תעזור לי הולך אחר כך ל... שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, בנימין, נפתלי, גד, הולך לכולם, כל השנים עשר שבטייה. כשמג... אף אחד לא עונה לו. כשמגיע לאשר ואומר, אשר, אשר, אולי אתה, אתה אולי תציל אותי? מיד מגיע אשר ואומר לו, אה, בני היקר, תגיד, אתה לא משבטי, אבל אתה למדת משניות. אומר רבנו הערים, אתה היית לומד משניות? אתה זוכה לק... לצאת מן הגהנום. מי מוציא אותך משם? אשר. שנאמר מאשר שמנה לחמו והוא ייתן מעדני מלך. אומר בנו הארי, מאשר שמנה, שמנה אותיות משנה לחמו והוא ייתן מעדני מלך. ובזכות אשר שעומד בפתחה של גהנום מוציא אותך משם. בגמרא בעירובין י"ט עמוד א' כתוב שאברהם אבינו בפתחה של גהנום. וכל מי שנימול מוציא אותו מן הגהנום. במדרש כתוב לשון אחרת. לא אמרו שמוציא אותו אלא במדרש, במדרש כתוב אינו נופל לגיהנום בכלל. בגמרא כתוב שמוציא אותו מן הגיהנום. במדרש כתוב שאפילו לא נופל לגיהנום, פלפלתי בזה בכתובים. בכל אופן, איך שלא יהיה, <תאז> רבנו ארי, רש"י כותב כבר נראה. רש"י כותב באמת שזה הברכה ברוך מבנים אשר כי היה לו הרבה בנים. תכף נראה. אשריך מוישה. בקיצור, תשמע מה אומר פה. ולאשר אמר ברוך מבנים אשר אומר רבי אברהם חמואי בשעת פטירתו של האדם, מי עומד ומציל אותו, על ידי לימוד המשנה, מי? משה, אשר, תפתחו, מרן הבית יוסף, בספרו מגיד משרים, מה שאמר לו המלאך בספר ישעיהו מ"ב, שיום שמחת תורה מרן הבית יוסף לא עליכם היה חולה, לא יכל לקום מהמיטה, ונגזר דינו לא עליכם, שנגמר תיקונו בא אליו המלאך ואומר לו, דע לך, רבי יוסף קארו, כיוון שלא הסחת דעתך מהתורה ולמדת משניות, שיננת משניות, וגם במחשבה כשהיית על המיטה רתוק ביסורים, חשבת על המשנה, נמתק מעליך הדין ביום שמחת תורה. גזרו עליו למיטה ויצא ממוות לחיים. וחי אחר כך עוד שנים רבות. כך כתוב בספר מרן, בספר מגיד משרים מישעיהו מ"ב. תראה מה זה לימוד המשנה. לימוד המשנה כותב שם המלאך, אומר לו במגיד משרים, דע לך אתה, שכל התורה תזכה שתיפסק כמוך. ההלכה תיפסק כמו מרן הבית יוסף. למה? כי אתה לומד משניות. היה לומד מרן הבית יוסף שלושים פרקים בסעודה. עשרה פרקים לפני שמתחיל לשרוד. עשרה פרקים בשעה שאוכל, עשרה פרקים אחרי שסיים לאכול. אתה יודע כמה זה? כמה פרקים? כל יום! איך מצא זמן? מת... כל הזמן היה טרות במשנה. זכה על ידי זה שהתפשטו רעותיו בכל העולם. הארכנו בזה בשיעור מיוחד על מרן הבית יוסף, אין כאן מקומו. לענייננו, אומר רבי אברהם חמואי, כשאתה קורא את הפסוקים האלה, ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר, מה אומר לך? אומר, דע לך. מה שאומר רבנו הארי, כי ישארוני בנות, אמרה לאה. למה ישארוני בנות? מי זאת הבנות? כתבו המקובלים הבנות אלו, איזה הגהנום נמשל לבנות, שנאמר ולעלוקה שתי בנות הבהב הבנות נמשלו לגהנום לכן, כשאתה אומר, אתה, אתה, לכן עולים לתורה בפסוקים האלה, למה לרמוז לאדם, היום סיום שמחת תורה, דע לך אם אתה רוצה לנצל מן הגהנום, אתה רוצה לנצל מהאש הרותח עד שם תעסוק בלימוד התורה ובלימוד המשניות של אשר. לכן אומרים לאדם, ולאשר אמר ברוך מבנים אשר. למה אומרים לו, יהי רצוי אחיו וטובל בשמן רגלו? למה? יהי רצוי אחיו אומר שאין כוח לצי מהגיהנום אלא אשר. לכן הוא רצוי יותר מכל האחים שלו. כך אומר רבי אברהם חמאווי. יהי רצוי אחיו, ובעבור טובל בשמן רגלו. בעבור שהוא טובל בשמן של התורה, רגלו, הוא מרגיל את עצמו ללמוד את התורה. ככה מסביר רבי אברהם חמאווי. אני אגיד לכם שני שכתבנו לפני שנים. למה אומרים ולאשר אמר ברוך מבנים אשר? אחד אגיד לכם על פי הנגלה, אחד אגיד לכם על פי הנסתר. על פי הנגלה, כמו שאמר לך מוישה, אמר דבר יפה. רש"י כותב שלמה ברוך מבנים אשר היו רצוי אחיו אומר רש"י, שאשר יתברך בבנים יותר מכולם. ולאשר, יותר מבנימין. כן. לא אשר עצמו, אז זרעו השבט שלו, שבטו של אשר יתברך בבנים יותר יותר מכולם. למדנו, אני מוסיף נופך על זה עכשיו. אומרת הגמרא במסכת שבת דף כ"ג עמוד בית בית שמרגילים להדליק בו נרות שבת, נרות של מצווה מה זוכים בו? הרגיל בנר אב ינלה בנין תלמידי חכמים כותב הירושלמי שביעית דף ט עמוד ב' למה זכה שאול המלך להיות כזה ענק שבענקים? הוא הלא היה משיח השם אם לא היה החטא של עמלק, הוא היה משיח השם. הרמח"ל כותב שהוא, אין לך כמוהו, אין לך כמוהו נקי חטא. הוא משיח בן יוסף האמיתי, זה היה הוא, שאול. אומר לך דע שאותו אשר, אותו... אה, אה, ברור, אה, אומר לך, אומר הירושלמי, כי סבא שלו, סבא של שאול, שאול בן קיש, למה זכה שיהיה לו כזה אדם גדול? למה? אתה יודע למה? בגלל שבדרך שהיו הולכים היה חושך והיה מדליק נרות בלילה במבואות החשוכות שהלכו ללכת לבית המדרש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך כתוב בירושלמי שביעי דף ט, אתה עושה כך, מידה כנגד מידה תזכה שיהיה לך נר השם בתוך הבית שלך. מי זה? שאול המלך. לכן, ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר, יהיו רצוייך וטובל בשמן רגלו. אומרים לך, אתה מגיע יום שמחת תורה, טוב, אתה תלמיד חכם? אתה דבוק בתורה? הנה מה טוב, תרקוד. כתוב בספר נועה כצון יוסף, שמישהו לא תלמיד חכם, עם הארץ. איך ירקוד? השיבו עליו כבר. להלכה אגב, עם הארץ, כולם רוקדים. וטוב שירקדו וכולם ירקדו בתורה. אבל הוא אומר סברה. הוא אומר, איך ישמח בשמחת תורה אם כל השנה לא למד? אז אני אמרתי, טוב. אבל לכל הפחות, החזיק תורה! אם החזיק תורה, אומרת הגמרא, במסכת פסחים נ"ג עמוד ב', בצל החוכמה, בצל הכסף. זאת אומרת, אמר רבי יוחנן, שמה בגמרא, שכל המטיל מלאי לכיס של תלמידי חכמים זוכה ויושב איתו בגן העדן כמה הגמר העריכה בזה? גם בגמרא בברכות דף י עמוד ב גם בגמרא בכתובות דף ק עמוד ב גם בגמרא ביומא דף א בכמה מקומות הגמרא מביאה את זה? זאת אומרת שאדם, תכף לתלמיד חכם ברכה ברכות מ"ב כך, כך אמר אביה הבא. אמר תכף לתלמיד חכם ברכה לכן אביה שיטתו במסכת שבת ק"ח עמוד ב שורה אחרונה ק"ט עמוד א למען שאלי מסכת' הוא היה עושה את זה אפילו שהאביה היה אני ככה משמע בגמרא במסרת גיטין דף ס עמוד ב בכל זאת היה מתמסר לתורה מתמסר להחזיק את התורה אומרים לך תקראו לאשר אמר למה שאם אתה לא זוכה להיות דבוק בשמן שבתורה עצמה לכל הפחות תהיה מדליק את השמן של התורה תתמוך בתלמידי חכמים לכן אמר אמרו לאשר אמר הרמב״ן אומר דבר יפה כותב הרמב״ן על הפסוק הזה ולאשר אמר ברוך מבנים אשר יהי רצו יחה וטובל בשמן רגלו אומר הרמב״ן יש לך אדם שלא צריך לשמן? <laughs> אתה יכול להסתדר בלי שמן? תאורה, שמן, הדלקת האוכל, שמן, שיחה, שמן, כל דבר זה בשמן, בפרט בדורות שלהם, אין דבר שלא יכול... אתה יכול להתעסק, אי אפשר להסתדר בלי שמן, שמן זה הכל. <קוגל> אומר לך מוישה, קוגל אי אפשר בלי שמן. השאלה אם יוצאים ידי חובה בקוגל בשמחת חג. <קוגל> ספק ביונחול אם מותר לאכול את זה. שים לי מים בבקשה. אומר לך, בדלך, שבלי חמוצים לא עושים ידי חובה. חייב <laughs> להיות עם חמוצים ממלח אז אומר שאשר, אומר הרמב"ן, אומר הרמב"ן, אומר הרמב"ן, שאשר, אשר יהיה מבורך על ידי כל השבטים. למה? כיוון שכולם צריכים לשמן, באים אליו עד חלקו שם בגוש חלב, כמו שכתוב בגמרא בבנחות שם. אז באים אליו, אומרים לו, אה, תודה רבה, הבאת לנו כזה שמן טוב, כזה שמן מזוקק שבעתיים, שמן זית זך טהור, תודה רבה לך, אתה מבורך, ויהי רצון שגם לשנה הבאה נבוא אליך, ויהיה לך מבורך. לכן, יהי רצוי, למה כולם מברכים אותו? שתמיד הפירות האלה יוציאו. לכן, כל העולים עולים בברכה הזו, למה? כולם רוצים להידבק בברכה, שלא רק אנחנו, שתמיד נהיה מבורכים, מה זה להיות מבורך? שאנחנו נהיה מבורכים גם, שאנחנו נתברך, וגם נוכל לברך, וזה מה שכתוב, דומה לזה בזוהר בויחי רמ"ו, שהזוהר כותב, ולאשר אמר ברוך מבנים אשר וטובל בשמן רגלו ובחזל ונחושת מנעליך וכימיך דוביך, אומר הזוהר הקדוש. בפירוש הראשון שלו הוא כותב שזה ביסוד הבינה, גם זה קשור לעניין, לא ניכנס לזה. אחר כך הוא מסביר שאשר רומז למידת היסוד של האדם. ולכן כולם עולים לתקן ביום הזה. דווקא באול אשר אמר, ברוך מבנים אשר יהי רצו יהב. למה? כי אומר הזוהר שם בויחרש מ"ו, שהיסוד הוא גם כן משפיע לכולם, והוא גם מקבל מכולם. זה העניין של אול אשר אמר. אתה גם משפיע לכולם, ואתה גם מברך לכולם. באשרי מי שזוכה ביום הזה, כמו שאמרנו, להרים את הספר תורה, ו... ולרקוד עם התורה, ו, ולהיות בפרט מי שזוכה להיות חתן תורה ביום הזה. משנה ברורה כותב, הביא בשם הקדמונים, שנוהגים להעלות את הגדול שבקהל. ואם אין תלמיד חכם בקהל, אז ראש הקהל, הגבאי, מי שהוא חשוב, הוא מעלים אותו להיות חתן תורה. לא סתם, חתן תורה כתוב בראשונים, שהיו נוהגים שהחתן מחלק בגדים אחר כך, חביבי. זאת אומרת, אחרי שמחת תורה, כולם באים אליו, מתחיל לכלכל, לחלק חולצות, חליפות, לחלק לך כל מיני דברים. עכשיו, נסיים בדבר הזה שבו פתחנו, האם מותר לשבת בהקפות. יש עוד הרבה דברים, כבר הרב הגיע, אז אני מסיים בזה. האם מותר לשבת בהקפות של הספר תורה? אני אומר את זה בקצרה, בקצר של קיום, ממש בקצרה, על קצה המזלג. יש שלוש סיבות, אמנם הן... יש בהם כולה גדולה, אבל יש בהם שלוש סיבות להתיר למי שנוהג להקל. ודאי שלכתחילה אדם לא יקל. מרן בחזון עובדיה כותב להקל רק לחלושים ולזקנים. האור לציון בכלל לא מקל בזה. מחמיר חכם בן ציון, אומר לו, דינה אסור. אבל יש לנו שלוש סיבות למה לבוא ולהתיר. <תאז> למה לשבת? למה יש נוהגים לשבת בשעת ההקפות? מה הסיבה? הראשון, <תאז> ערוך השולחן, יורד הערש פ"ב. למה? אומר ערוך השולחן, יש לך הבדל בין שעת החזקת הספר תורה בידיהם לבין זמן שמקיפים את הספר תורה על הבימה. כשאתה מקיף את הספר תורה עם הבימה, אתה חייב לעמוד. למה אתה חייב לעמוד? כי הספר תורה עובר ממקום למקום. אם הספר תורה עובר ממקום למקום, אז יש לזה דין של הולך. אם זה הולך, זה חזר הדין, יורד דעה אתה חייב לקום. אומר, אבל בשעת הריקודים שמחזיקים את הספר תורה, זה הלשון שלו, אז נחשב כאילו הספר תורה במקומו על התיבה, זה המקום שלו, זה המקום שלו. בלשון די דומה כותב הגאון בעל רבי בצלאל שטרן בשאלות ותשובות בצל החוכמה, חלק ה', סימן קלט, אומר, מה הייעוד? כשהייעוד של הספר תורה לקחת אותו ולשים אותו על הבימה, אז בדרך אתה עומד. כשהייעוד של הספר תורה להקיף אותו, אז מה אתה עושה? אתה מקיף, אז אתה עומד, וכולם עומדים בזמן הזה. אבל כשהייעוד של הספר תורה עכשיו לרקוד איתו שעה, אז זה הייעוד שלו. אם הייעוד שלו עכשיו לרקוד, מה חטאתי לחייב אותי לעמוד? ככה מצדד בצל החוכמה. בא הגאון רב שלמה זלמנו ארבך, בהליכות שלמה, מביא אותו, גם אומר את הסברה שלו, אבל אומר עוד סברה יפה. הוא אומר, תשמע, בדרך כלל, כשיש ציבור רב, בבית הכנסת שיש רק עשרה אנשים, לא שייך הסברה שאני אגיד, אבל בבית הכנסת שיש לך כמה עשרות אנשים, כמו פה למשל, ורוקדים, יוצא כך, יש את הספר תורה שמונח על התיבה, יש לך עכשיו ספרי תורה שפה, אתה יושב כאן, פה יש אנשים, כמה מקיפים, מעגל, שתיים, שלוש, אם זה בישיבה בכלל, כמה וכמה מעגלים יש? קיימלן, מחיצה על ידי בני אדם, שמה מחיצה. הוא אומר, יש לך עשרה אנשים שמקיפים, יש לך עיקוף, יש לך ריקוד שמקיף אותם, לכן המחיצה שלהם שמה מחיצה, לכבוד שמחת ממילא זה שאתה יושב, זה לא נקרא שאתה פוגע בכבודה של תורה, כי יש מחיצה. אם הספר תורה עכשיו נמצא בתוך ההיכל, אתה לא קם. מה, אתה עובר על איסור? לא, הספר תורה בתוך ההיכל. אומר, אז מה נפקא מינה? הספר תורה בהיכל או ספר תורה שרוקדים איתו ויש לו מחיצה? אז הוא רוצה לצדד גם כן, שאנשים שסובבים את הספר תורה נחשבים כמחיצה. וגם אמרנו שמוליך ספר תורה למקום מסוים צריך לעמוד אבל בהקפות אין בדעתו להוליך את זה לאיזה מקום אז כל השטח הסובב, כל השטח של הסיבוב נחשב מקומו נמצא שהספר תורה עומד במקומו מחמט כל הסברות האלה <תיק של הספר תורה> זה, לא, לא, זה לא מועיל כיוון שהנרתיק, שה, הנרתיק זה חלק מזה זה חלק מהספר מה, מה, מה תורה, זה נלווה אליו, זה תשמיש, זה תשמיש של קדושה <תיק> שתי, כיסויים. <תיק> שתי כיסויים, מותר להיכנס עם זה לשירותים? אגיד לך עכשיו, אסיים איתכם במה שכותב ההליכות שלמה, אלו פנים, תראו איזה לשון, אלו פנים יהיו לדבר אם כל הזקנים, התלמידי החכמים, יצאו מבית הכנסת מחמת הקושי לעמוד ורק הצעירים יישארו לרקוד היו כאלה חכמים, שמה עשו? אמרו, ניסע מהמקום. הוא אומר, טוב, אם כל התלמידי החכמים יצאו, מי ירקוד שמה? מי יהיה שמה? איזה פנים יהיה לספר תורה? הוא אומר, נמצא שאם אנשים יוצאים מה, מהשמחת תורה בגלל שקשה להם לעמוד, אז אין כבוד לספר תורה. אם אין כבוד לספר תורה, הוא אומר, לכן אתה צריך למצוא פתח להקל. לנהלך למעשה. מי, מלכתחילה ודאי נכון לא לשבת באותו מקום, אבל מי שקשה לו... יכול לסמוך ולהקל בשעה שרוקדים עם הספר תורה, אבל בשעה שמקיפים את הספר תורה, או מביאים את הספר תורה, או מחזירים את הספר תורה, אז צריך כולם לעמוד. ונסיים ברבי שלמה קלוגר בשאלות ותשובות אלף לך שלמה, שכותב כמו שאמרו על מי שמזמינים אותו לקחת ספר תורה לקרוא, אותו דבר גם ביום שמחת תורה. תשמע, אתה רוקד עם הספר תורה כבר עשר דקות מרים, בפרט אנחנו, השתבח שמו הספרדים, יש לנו איזה ספרי תורה, הנרתיקים שלהם כבדים. ואם אתה תוניסאי... וואה חביבי, אוי ואבוי לך אם הגעת לבית הכנסת של תוניסאים ביום שמחת תורה אי אפשר להרים את הספר תורה יותר מכמה רגעים יש להם נרתיקים מקרש עץ, עץ, אבל עץ, אני לא יודע איזה עץ שמים שמה הביאו אותו מתוניס, שיורים, חזק, אתה לא יכול להרים את זה, בקושי אפשר לעשות איתו הקמה ועוד היו בריאים, יש ביניהם ג'אברים הייתי פעם במושבים שלהם, של טריפולטיים, של התוניסאים, השתבח שמו, צדיקים, אנשים אוהבים את המצוות אתה יודע מה הם עושים בשמחת תורה? הם פותחים את הספר ת כשעושים את ההקמה, יש להם איזה שם בערבית, קוראים לזה, לא זוכר עכשיו, הם מרימים את הספר תורה ככה עד למעלה, ככה, ההוא שמקביל עד למעלה, ועושה ככה, ואחרי זה ככה, וככה. בקיצור, עושה להם שמה, השתבח שמו, שמחת תורה כל שבוע. אבל זה רק מישהו בלי השתבח שמו, אוכל בשר כל יום, השתבח שמו יכול להיות חזק. אנחנו אוכלים בקושי פעם בשבוע, רק בשבת. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, אומר רב <אף> שלמה קלוגר, לכן כשאדם ביום שמחת תורה, מזמינים אותך לקחת, את ותורה, <אף> אל תסרב, תיקח, אפילו לרגע, קשה לך, קח לרגע, תעביר למישהו אחר. חשוב מאוד שכל אחד יהיה לו חלק בעלייה לתורה, בשמחת התורה, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה. על ידי שמחת התורה הזאתי, לקבל בעזרת השם בשנה הזאת, בסימנת תבה, שיהיה לנו את הבראשית, בראשית ברא אלוהים את השמיים את הארץ, נתחיל את, התפיל, את התפילה כמו שצריך, את התורה כמו שצריך, יהיה לנו זמן חורף בריא, נזכה כולנו בעזרת השם לחתימה טובה הלילה בראשון הרמב"א וגם לפתקת תבה, אמן ואמן. Nein, das habe